בואו נדבר קצת על תאורה. תאורה נותנת אופי לחלב, ואחרי שהייתי בסיור עם דולי באלול התאורה, שהצטרפו לנבחרת הספקים שלי, הנה כמה דגשים חשובים. נתחיל מהמטבח. פה חובה תכנון תאורה מראש, כי אין פה מקום לטעויות. במטבח, מלבד יופי, אנחנו נצטרך גם תאורה פונקציונלית, ולכן אנחנו נשלב בין ספוטים, פסי תאורה בתקרה ובנגרות, וכמובן תאורה תלויה באי או בפינת האוכל, ונדאג שהאורך של גוף התאורה יהווה כ2/3 מאורך השולחן כשהוא סגור. נעבור לסלון. כאן נצטרך לשלב תאורת אווירה עם ספוטים ותאורת קיר דקורטיבית וגם תאורה חזקה כדי שכשנערך אנחנו נראה אחד את השני. כאן נמיץ לבחור בתאורה שניתן להמם עם דימר, ותראו כמה שואו זה שילוב של תאורה בנגרות בבית, זה לא משנה באיזה חלל. ובחדר השינה נצטרך תאורה עדינה שתאפשר לנו להתארגן בבוקר או לפני השינה באווירה נעימה, וכמובן מנורת לילה שיכולה להיות גם דקורטיבית ולהקפיץ לנו את החלל. בחוץ נצטרך תאורה חזקה שנוכל לראות אחד את השני, אפשר לשלב עם אוורור לקיץ החם של ישראל, וכמובן תאורת אווירה לרומנטיקה במרפסת. שימו לב, לא להתקין מאוורר שיחתוך את קו האור של גוף התאורה, אחרת פספסתם את כל המטרה. עד כאן על תאורה.